הישיבות, של הבני הישיבות, שהם נהנים ללמוד, ואומרים לך, אתה לא יודע איזה טעם יש בלימוד תורה, ואתה לא יודע איזה טעם יש במצוות, שקר כלשהו, אבל כמו בן אדם מסומם, שאומר לך, אתה לא יודע כמה זה טוב לקחת סמים, ו... אוקיי, יכול להיות שזה אפילו יותר טוב. בכל מקרה, אבל כאן כתוב, רבי נחמן אומר, ולא היה מרגיש טעם בלימודו ובתפילתו. זאת אומרת, לפי הפרוטוקול, הלומד, מתמיד, מתפלל וכו' וכו', אבל לא היה לו טעם, הוא לא היה נהנה מהעניין. וסיפר את הדבר לפני שני אנשים ובני הנעורים. עכשיו הוא סיפר, הוא הלך לחבר'ה שלו, אמר להם, אתם יודעים, אני לומד לזה, יש לי אבא שהוא רב, יש לי כסף, יש לי הכל, אבל אני לא נהנה, לא טוב לי. אז מה קרה? נתנו לו עצה שיסע אל צדיק פלוני. אמרו לו, אנחנו נותנים לך עצה, יש איזה צדיק איפשהו, לך תיסע אליו. תראה מה אגיד לך. עכשיו, בעיקרון שדבינו, צדיק זה ההפך של רב. למה? כי בתפיסה הדתית, צדיקים לרבנים זה ההפך. כי רב זה מישהו שמתגאה בכמה הוא לומד, וצדיק זה מתגאה בכמה הוא קשור לאלוהים. זה כאילו, סוג של... אתה רב, אבל אתה לא צדיק. כי לך לצדיק שיעזוך על... מה הסיפור? זה לא סותר. יכול להיות רב, וזה לא סותר. נכון, יכול להיות גם וגם. אבל בתפיסה הכללית היה את הוויכוח למדנים וחסידים. אלה אומרים, אנחנו לומדים יותר, אלה אומרים, אנחנו מתפללים יותר. כאילו, סוג של קונפיגורציה. פעם עשה הבן יחיד מצווה, הבן היחיד הזה פעם אחת עשה איזה מצווה, שעל ידה בא לבחינת מאור הקטן. מה זאת אומרת בא לבחינת מאור הקטן? ביהדות יש מושג שנקרא מאור קטן, מאור גדול, החמה, השמש זה מאור גדול, הלבנה זה מאור קטן, ואם השמש והירח ייפגשו, כביכול יבוא המשיח, כי אז הם יראו אותו אור וכו' וכו'. ובכל מקרה, הבן הזה עשה איזה מצווה, שהמצווה גרמה לו להפוך להיות מאור קטן. מה זאת אומרת גרמה לו להיות מאור קטן? זאת אומרת, הוא עשה איזה פעולה, שהפעולה גרמה לו להיות מסוגל לקבל את האור של השמש. זה הכוונה להיות מאור קטן. זאת אומרת, אתה יכול להאיר דרך השמש, כי יש דברים שאם אתה נגיד תשים עליו אור, הוא לא יכול להחזיר אור. אבל הירח, אם אתה מאיר עליו, הוא יכול להחזיר את האור החוצה. זאת אומרת, הבן הזה עשה פעולה שאפשרה לו להיות מסוגל לקבל את ההבנה מהצדיק. זה המשמעות של הדבר. הלך הבן וסיפר לאביו, באשר שאינו מרגיש טעם בלימודו ובעבודתו וחסר לו מה ואינו יודע מה הוא בכן, הוא רוצה לנסוע לצדיק. אז הבן בא לאבא שלו, אמר לו, תראה, אני... תודה רבה שאתה רב, אני שמח שאתה רב. אני שמח שאתה מממן אותי ואני יכול ללמוד פה, אבל אני לא... חסר לי משהו ואני לא יודע מה זה. אני רוצה ללכת לצדיק הזה. השיב לו אביו, איך עולה בדעתך לנסוע אליו? איך אתה בכלל חושב אולי לנסוע אליו? למה? הלו, אתה למדן גדול ממנו. הרי אתה לומד תורה הרבה יותר טוב ממנו. ומיוחס יותר גדול ממנו, ואתה הרבה יותר, יש לך שושלת יותר ארוכה, יש לך תעודות, יש לך זה. כמו נגיד, הפסיכולוג מרגיש בחרדה. אז הוא אומר, איך אתה הולך נעול? אין לו תעודות. מה אתה, איך אתה לא מתבייש? לא נעה לך לנסוע אליו. לך לך מדרך זו. אמר לו, מה, אתה השתגעת? כאילו, תראה מי... למרות שהוא בעצם, זה גם מאיים עליו. כי אם הוא אומר, אני צריך ללכת לצדיק, זה בעצם כאילו אומר שהוא לא, שאבא שלו לא מספיק טוב. אז הוא כאילו לא אמר לו, תראה, תבוא אליי במקומו. הוא אמר לו, מה, אתה יותר לא בן טוב ממנו, במובן של, כאילו, אתה לא צריך אותו. כך מנע אותו בנסיעה. בכל מקרה, אז הבן אמר, טוב, נכון, אתה צודק. יש לי הכל טוב, אני מוכשר, זה לא צריך אותו. והבן חזר ללימודו. אבל תשימו לב שבהתחלה, רבי נחמן אמר את המשפט, הבן עשה מצווה שעל ידה בא לבחינת נוער קטן. זאת אומרת, זה לא היה סתם, היה משהו שאפשר לו לקבל, זאת אומרת, אם הוא היה פוגש את הצדיק, הוא היה יכול לקבל אפילו סוג של גאולה. זאת אומרת, לא כל אחד שילך לצדיק זה גם יעזור לו. הוא עשה פעולה שאפשרה לו שאם הוא הולך לצדיק שהוא יקבל סוג של הערה. לא הערה, לא סוג של הערה, יגיע להערה. בכל מקרה, הבן חזר ללימודו, ושוב הרגיש החיסרון בנפשו. כאילו הוא ניסה להתכחש לזה שהוא מרגיש חיסרון, לא הצליח. נמלך שוב באותם אנשים, יצאו לו עוד פעם, ניסה לצדיק, הלך לאביו, וגם הפעם אביו אמר לו, אל תלך, אתה לא צריך ללכת וכו' וכו'. כך היה כמה פעמים. זאת אומרת, כל פעם הוא בא לאבא שלו, תקשיב, רע לי, אני לא יודע למה, אני רוצה ללכת לצדיק, לא, אתה לא צריך, הכל בסדר, תקח כדורים, זה, לך לפסיכיאטר. אוקיי, אבל הוא מרגיש שזה לא עובד, הוא רוצה משהו אחר. והבן היה מרגיש שחסר לו, והיה מתגעגע מאוד למלא את החיסרון, אבל לא היה יודע מהו ואיך ממלאים אותו. הוא גם לא ידע מה החיסרון, והוא גם לא יודע איך ממלאים אותו.
בדיוק כמו כל בן אדם שמרגיש משהו חסר לו, והוא לא יודע מה חסר, והוא לא יודע איך ממלאים את החיסרון הזה. לבסוף בא אל אביו והפציר בו מאוד שיתנהו לנסוע לצדיק. אמר לו, אני חייב, תרשה לי לנסוע לצדיק הזה. כי למה, תגיד, למה הוא לא נסע לבד? כי הוא לא יכול לצאת, לא לכסף, לא פה, לא שם, אני חייב ממלא נסיעה. עד שהוכרח אביו לנסוע עמו גם הוא, כי לא רצה שיסע בנו יחידו לבדו. זאת אומרת, האבא אמר לו, אין בעיה, אני מוכן שתיסע לצדיק, אבל אני בא איתך לוודא שהוא לא ישטוף לך את המוח, שהוא לא ירמה אותך, שהוא לא ישקר אותך, לראות שלא ידפקו אותך. אבל הוא דאג לעצמו. אמר לו אביו, הווה, אסע עמך, ואראה לך שאין בו ממש. אין בעיה, אני אלך איתך לצדיק, ואני אוכיח לך שהוא מבלבל את המוח. אני אראה לך שזה כשהוא כלום. עשו המרכבה ונסו, לקחו את המרכבה ונסו. אמר לו אביו, סימן זה יהיה לנו. אנחנו בוא נעשה סימן. אם תהיה דרכנו בסדר, אם אנחנו נצליח לנסוע בקלות, מן השמיים הוא. ואם לא, ולא מן השמיים. ונחזור. אנחנו עכשיו ניסע לצדיק, ובוא נעשה סימן. אם הכל ילך, זה סימן שהכל בסדר. ואם לא, זה סימן שאלוהים לא רוצה שנלך לשם. נסעו, באו לאיזה גשר. זאת אומרת, תשימו לב שבהתחלה כשהוא האבא רצה ללכת לצדיק כדי להוכיח לבן שלו שאין בו כלום, למרות שתכלס, הרי אם האבא היה באמת כל כך מוכשר וטוב, אז תסביר לבן שלך בבקשה מה חסר לו ותן לו את הפתרון. אז בטוח שהוא לא יצטרך ללכת לצדיק, אבל אתה לא יכול להסביר מה הבעיה, אתה לא יכול להסביר מה הפתרון, ואתה רק אומר לו, אל תלך לשני. אני בדרך כלל, נגיד שמישהו מתלבט אם לבוא אליי או לא, אז הוא אומר לי, אתה יודע, זה וזה אמר לי שלא כדאי לי. מה אתה אומר? אני אומר לו, תבקש ממנו לפתור את הבעיה שלך. אם הוא יכול לפתור את הבעיה שלך, אתה לא צריך לבוא אליי. ואם הוא לא יכול לפתור את הבעיה שלך, פשוט תתעלם ממנו. תתעלם ממנו. מי הוא שהוא יחלק לך עצות למי ללכת, אם הוא לא יכול לפתור לך את הבעיה שלך? כאילו, מי שמו? כאילו, כי לכאורה, הרי הרב יכל לפתור את זה בצורה פשוטה. עכשיו, מי זה הרב? הרב זה לצורך העניין על הכסף, או מה שזה לא יהיה. שהוא כאילו אומר לך, מה אתה צריך את הקשקושציה הזאת? מה זה ייתן לך? אין בעיה, אבל אתה יכול לפתור לי את החרדות, אתה יכול לפתור לי את התסכול, את השעמום, את הדיכאון, לא יכול לפתור. עכשיו, אני מרגיש שחסר לו משהו, לא יודע מה. אז בתוך התחלה הוא אומר, אני אראה לך שאין בו כלום. כאילו, בוא אני אכנס איתך לאתר של אליעד, אני אראה לך שהוא מבלבל את המוח. בוא נסתר את משהו כזה. בכל מקרה, נסעו, באו לגשר, נפל סוס אחד, והמרכבה התהפכה וכמעט שטבעו. אמר לו אביו, אתה רואה שאין דרכנו על הכהוגן, אין נסיעה מן השמיים. אמר לו, אתה רואה, אלוהים לא רוצה שניסע, למה? נפל סוס, המרכבה התהפכה, כמעט עשו תאונת דרכים, כמעט עברו, אמר לו, אתה רואה? זה סימן מאלוהים שאנחנו לא צריכים להגיע. למרות שיכול להגיד הפוך. אולי אלוהים מנסה אותנו לבדוק כמה אנחנו נחושים להגיע, אבל הוא אמר, לא, זה סימן מאלוהים שלא נגיע. מה זה באנלוגיה לבן אדם? שהבן אדם כאילו מתקרב לצדיק, ואז הוא פתאום אומר, רגע, תראה, זה לא מסתדר לי, זה דפק לי משהו, תראה מה קרה לי בגללו. הנה, אתה רואה, זה לא מתאים לי. אבל מה דבר אחד אתה נשאר? אתה נשאר עם זה עם החיסרון שאתה לא יודע איך לפתור אותו. אתה יכול מה שאתה רוצה לספר, יש רק דבר אחד שאתה לא פותר אותו, את החיסרון, אתה לא יודע במה אתה סובל ואתה לא יודע איך לפתור אותו. וחזרו הביתה, והבן חזר ללימודו, ושוב היה מרגיש את החיסרון שחסר לו ואינו יודע מה הוא. והיה, וחזר והפציר באביו והנה הנסיעה, והוכח לנסוע עמו שנית. וגם הפעם קבע אביו סימן של ניסיון כבראשונה, אם תעלה הנסיעה בסדר מותר, ואם לא וכו'. עכשיו תסתכלו. והנה, כשהוא נוסעים נשברו שני הצירים של העגלה. תוך כדי שהם נסעו לצדיק, פתאום נשברו שני הצירים של העגלה, הצירים של הגלגלים. אמר לו אביו, תראה, אתה לחוץ? אתה לחוץ? אני? כן. אני אבל לחוץ, שיהיה ילדות, אל תסתבך, אתה אחראי. אוקיי, אמר לו אביו, אה? עובר. שצריכים שמשהו יישמע, הוא נשמע גם תשים מסר לזה. טוב, בוא נתקדם. אמר לו אביו, תראה, האם זה בדרך הטבע שישברו שני הצירים? וכמה פעמים שנסענו במרכבה הזאת ולא נזדמן כזאת, אין זאת אלה שאין הדבר מן השם. אמר לו, תראה, יש פה סימן גלוי שאנחנו לא צריכים להגיע לצדיק, כי יש פה איזה אסון. בכל מקרה חזרו מדרכם, חזר הבן ללימודו ואין עבודתו עלה יפה, וחסרונו לא נותן לו מנוח, ואנשים שוב פעם ניסו לו ליצוע. הפציר באביו, אמר לו, עכשיו תקשיב, עכשיו אני הולך לנסוע איתך לצדיק הזה, בלי שום תנאים ובלי שום סימנים. לא אכפת לי גם אם ישבר העגלה באמצע, גם זה, אני רוצה לנסוע לצדיק הזה.
אין הסימנים אומרים כלום. מדרך הטבע, שלפעמים נופל סוס, או שמסתבר, צעירה גלה בדרך. כאילו, מה קרה? אני רוצה לנסוע לצדיק הזה, אני רוצה לפתור את הבעיה, ולא אכפת לי שנשבר, כאילו, אל תמבל את המוח, בוא נעשה סימנים, בלי סימנים, אנחנו ניסע בזה. נסו, באו לפונדק, הגיעו לאיזה מקום, בדרך ללון, ומצאו שם סוחרת. מי הם פוגשו בפונדק? איזה סוחר. והתחילו לדבר איתו, סתם, לדבר איתו ביזנס, לדבר איתו כדרך הסוחרים. ולא גילו לו שהם נוסעים אל הצדיק הזה. אבל לא ציפרו לו שהם נוסעים בדרך לצדיק. למה? כי הרב היה מתבייש לספר שהוא נוסע לאותו צדיק. והיו מדברים, זאת אומרת, הקטע של הגאווה. מה, אני חסר, יודע שחסר לי? אין מצב שנגיד שחסר לי ואני לא יודע מה הבא שלי ומה הפתרון. והוא מדברים מעסקי העולם. בהמשך השיחה, נסבו על דברים על צדיקים, איפה יש צדיקים? הגיד להם הסוחר ששם נמצא צדיק ושם נמצא צדיק. ואז התחילו לדבר איתו על אותו צדיק שאליו הם נוסעים. ענה הסוחר ואמר, זה? הלא רשע הוא. כי הנה אני עכשיו נוסע ממנו, אני עכשיו חזרתי מהצדיק הזה, זה שאתם רוצים לנסוע עליו, אני עכשיו באתי ממנו, ואני הייתי שם וראיתי שהוא עבר עבירה, אני במו עיניי ראיתי שהוא לא צדיק. מה, אתם השתגעתם? אני במו עיניי מספר לכם שאני ראיתי אותו פושע. איך אתם הולכים אליו? ענה אב לבנו ואמר, ראית? הלא זה הסוחר מסיח לפי תומו, והוא נוסע עכשיו משם. לא תגיד שזה... והוא עכשיו בא משם, ומיוזמתו הוא בא וסיפר לנו שהוא במו עיניו ראה אותו עושה פשע. אז מה, אתה יכול להגיד שזה סתם? וחזרו לביתם. עכשיו רגע, למרות שתכלס, יכל להגיד לו, אתה במו עיניך ראית שהוא פושע, או שרק הוא סיפר לך שהוא ראה שהוא פושע? לא, חכה אותו מספיק בגאווה של הרב. נכון, נכון. הוא רצה לחייב את זה. נכון. בכל מקרה חזרו לביתם. למה? עכשיו, חלה הבן יחיד ונפטר מהעולם. מה שקרה לבן היחיד הזה, הוא חזר הביתה ומת. מת. זאת אומרת שבעצם, לפני שאנחנו ממשיכים בסיפור, מה היה הדבר שגרם לכך שהבן של הרב לא יוכל להגיע לצדיק? זה שהוא היה בטוח שהצדיק הזה רשע. הוא היה בטוח שיש לו סימן ברור מאלוהים, שהנה אני במו עיניי ראיתי שהוא רשע. של מישהו, זה כאילו, זאת אומרת, זה שהוא חשב שהצדיק רשע, זה בעצם מה שהרחיק אותו מהצדיק. עכשיו תקשיבו להמשך. ובא בחלום אל אביו, הבן בא בחלום לאבא שלו. ראה הוא אביו שהוא עומד בכעס גדול. עכשיו, האבא ראה, האבא שזה הרב, ראה שהבן שלו מאוד כועס עליו. שאל אותו, על מה אתה בכעס כל כך? למה אתה כועס? השיב לו, סע אל אותו הצדיק והוא יגיד לך על מה אני כועס. עכשיו, אתה צריך לנסוע לצדיק שהוא יסביר לך על מה אני כועס. והקיץ ואמר, מקרה הוא. אז האבא אמר, לא, לא, עזוב, זה רק מקרה. אין מצב שבאמת אני עכשיו צריך לנסוע לצדיק? אין מצב. אחר כך חלם בשנית כנל, וגם אמר חלום שבו. וככה הדבר חזר שלוש פעמים, ובסוף הבין, הלא דבר הוא כנראה, אם הבן בא אליי בחלום, אמר לי לנסוע לצדיק, לברר למה, למה הוא הבן כועס, כנראה צריך לנסוע. ונסע אל הצדיק. בדרך פגש, את מי הוא פגש בדרך? את אותו סוחר שפגע בו מקודם בעת שנסע עם בנו. והכיר אותו ואמר לו, רגע, אני זוכר אותך, אני ראית אותה מוכר לי, הרי אתה סיפרת לי שאתה באת ממנו וראית שהוא עושה עבירה, נכון? זה אתה, נכון? השיב לו, בוודאי שראית אותי, הרי ברור שאתה ראית אותי. ופתח את פי ואמר לו, אם תרצה אני אבלע אותך. מה זאת אומרת אם תרצה אני אבלע אותך? לא, אני אסביר לך, השטן הוא במובן, יש כאילו, יש בדימוי הדתי, בדימוי הדתי השטן לפעמים מתחפש לבן אדם, ואז הוא מנהל איתך אינטראקציה כבן אדם, אבל... אז תסתכלו. עכשיו, מה זאת אומרת אם תרצה אני אבלע אותך? הוא אמר שאל תחשוב שאני סתם בן אדם. אני לא סתם בן אדם שלפי תומו בא וסיפר לך שראיתי אותו עושה עבירה ובמקרה הגעתי משם. אם אני רוצה, אני יכול לבלע אותך בכלל. אמר לו, מה אתה מדבר? אמר לו, מה זאת אומרת? תשיב לו, אתה זוכר שכשנסעת עם בנך, בהתחלה נפל הסוס מעל הגשר וחזרת? אחר כך נשברו הצירים וחזרת? אחר כך פגשת אותי ואמרתי לך שהצדיק הזה הוא מיכל רשע? והוא אומר לו, עכשיו, אחרי שכבר הבן שלך מת, עכשיו אתה יכול לנסוע. למה? כי מה היה בסיפור? ואני רק מכיר לכם את הסוף. הסוחר היה הסמך מן בעצמו. הסוחר היה השטן שהתחזה לסוחר והטעה אותם וכו' וכו'. עכשיו תסתכלו, מה שבעצם הוא אמר לו, אמר לו, אני זה ששברתי לך את הגלגלים בעגלה. אני זה שגרמתי לסוס למות. אני זה שבאתי והתחפשתי לסוחר להגיד לך אל תלך. אבל אמר לו, אין בעיה, עכשיו אתה כבר יכול ללכת לערב. למה?
ומאחר שפטרתי אותו בנך, עכשיו אתה רשאי לנסוע. כי הוא, מה היה? כי הוא, הבן שלך היה באור הקטן. הוא היה סוג של כלי קיבול, לקבל אור, לקבל אור, והצדיק היה מאור גדול. ואם היו מתוודעים יחד, המשיח היה מגיע. הוא אמר לו, אם הבן שלך היה פוגש את הרב הזה, את הצדיק המשיח היה מגיע. וכיוון שפטרתי אותו, עכשיו אתה רשאי לנסוע. לא מהם. לא, כן. אני תכף אסביר. הפירוש הפשוט אומר, השטן אמר לרב, תקשיב, הבן שלך היה עשה מצווה, שאם הוא היה פוגש את אותו צדיק, המשיח היה מגיע. עכשיו, אם המשיח היה מגיע, למי לא היה פרנסה? לשטן. אז הוא אמר לו, לכן אני עשיתי הכל, כדי לגרום לבן שלך לא להגיע לצדיק. אבל עכשיו שהבן שלך כבר מת, אין בה, אתה כבר יכול להגיע לצדיק, זה כבר לא יעזור לך. לכן רבי נחמן אמר בהתחלה שהבן עשה מצווה שהוא הגיע לבחינת מאור קטן. לבן היה משהו שאפשר לו לקבל את השכל של הצדיק. מה זה הדבר הזה? רגע, חכה אתה. קודם כל תבין, תתרכז. לבן היה משהו שאפשר לו לקבל את השכל של הצדיק. עכשיו, אבל הרב לא היה מספיק צדיק כדי גם יכול להגיע לצדיק כדי לא ליתן שום דבר. כאילו אומרים לך, יש מצב שאם אתה משהו מפספס, אתה גם יכול לשבת 100 שנה ולא יעזור לך. ולפעמים אתה עושה משהו אחד, אתה יכול פתאום להבין. עכשיו, מה זה אמרו? רגע, רגע, תמתין אתה. ובעודו מדבר את דבריו נעלם, ולא היה לרב מי לדבר, ונסע אל הצדיק וצעק חבל על דעבדים ולא משתכחים. כאילו חבל על אלה שהלכו לאיבוד ולא זוכרים אותם, ואחר כך, ומה שרבי נחמן אומר, שהשטן הוא גם ידפוק אותך, וגם אחר כך הוא יבוא לדפוק אותך על זה שהוא דפק אותך קודם. זה כמו שאומרים שהשטן הוא הולך, והוא גורם לך לעשות עבירה, ואחר כך הוא הולך להעיד נגדך בבית משפט, וגם הולך להעניש אותך על זה שביצעת את העבירה שהוא פיתה אותך לעשות. גם השופט, גם התליין. עשו לי את זה בעוד. לא, לא רק השופט והתליין. הוא גם זה שהולך להפליל אותך. הוא יוצר לך את המלכודת, מביא אותך למלכודת, מפיל אותך למלכודת, מעמיד אותך לדין ומעניש אותך לשנה זו. עכשיו, מה המסר של הסיפור? מה המסר של הסיפור? נגמר? נגמר הסיפור. לא, יש שם שקרים שקרים. מה המסר של הסיפור? זה נקרא מעשה מרב ובן יחיד בספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן. מה המסר של הסיפור? בתקופתו של רבי נחמן, הדבר... קודם כל שנאו את רבי נחמן וכולי וכולי, נידו אותו, רצו להרוג אותו, כל שאר הסיפורים. ורבי נחמן, החברים הכי טובים שלו היו האפיקורסים. הכופרים באומן היו החברים הכי טובים של רבי נחמן, יותר טובים התלמידים שעכשיו. מה שזה גרם, זה גרם לכך שאנשים התחילו להגיד איזה רב זה. הרב הזה הוא לא באמת רב, הוא פושע וכולי וכולי וכולי. אז זה ההקשר של הסיפור? כן, זה אחד ההקשרים של הסיפור. עכשיו, מה השכל של הדבר? עכשיו, מה השכל? אז רבי נחמן ניסה להגיד להם, הדבר שהכי מרחיק אותך מהצדיק, שאתה חושב שהוא לא צדיק. זאת אומרת, אני במו עיניי ראיתי עכשיו, זה לא שאתה ראית שהוא רשע. אתה רק שמעת ממישהו שהוא רשע. עכשיו, מה השכל של הדבר? זה מה שדיברנו באותו בסוף שבוע. מה דיברנו? הרעיון הוא, המוסר השכל פה, ואם אני אתן את זה עוד המשלה, שהצדיק מדבר עם האפיקורסים, זה גורם לך לחשוב שהוא לא צדיק. למה? כי אתה מצפה מצדיק כל כך גדול, שלא לדבר עם האפיקורסים. עכשיו, התלמידים של רבי נחמן בעצמו, שהיה לו שני תלמידים, רבי נתן ורבי נפתלי, הם עצמם באו לרבי נחמן ואמרו לו, מלא אתה מדבר איתנו, אבל מה הקשר שלך לאפיקורסים האלה? כאילו הם עצמם חשדו, אולי הוא לא צדיק שהוא מדבר עם האפיקורסים. אז רבי נחמן אמר לו, תגיד לי, ומה אתה חושב שהקשר שלי אליך בכלל? למה אתה חושב שאני קשור אליך יותר מה שאני קשור אליהם? מה המשמעות של זה? שהבן אדם יש לו אימג' בראש, אז יש פה כמה המשלות. קודם כל יש לו אימג' בראש, איך המורה שלו צריך להיות, המורה הרוחנית הוא צריך להיות. יש לו אימג'. אז הוא רואה ש... ואז הוא אומר, תראה, מה המורה הרוחנית צריך לעשות? לדבר על דברים רוחניים, להיות נחמד... וכולי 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 וכולי. אז פתאום הוא רואה את המורה המוכן יש לו עושה איזה פשע, למרות שהוא גם לא ראה, אבל הוא רק שמע ממישהו ששמע מישהו, אפילו עכשיו, נגיד שהוא ראה, אז החושים שלו הוא לא משלם, אז הוא אומר, רגע, אז הוא לא צדיק. אוקיי, אין בעיה, אתה משוחרר לדרכך, צדיק לא חבל על שום דבר. אבל יש בזה משמעות יותר גדולה. הלבוש, מה עומד מאחורה? לכן היה מישהו ששאל אותי, אתה מאושר?
הוא בא ללמוד ממני איך להיות מאושר, הוא שאל אותי, אתה מאושר? אמרתי לו, לא, אני לא מאושר. למה? כי אם הוא חושב שאני יכול לעזור לו להיות מאושר, אז הוא צריך ללמוד ממני, גם אם הוא חושב שאני לא מאושר. ואם הוא חושב שהוא לא יכול ללמוד ממני איך להיות מאושר, אז הוא לא צריך ללמוד ממני, גם אם אני אגיד לו שאני מאושר. זה הרעיון. עכשיו, מה המשמעות של הדבר? יש בזה עוד שורשים. מה יותר מחויב, שתהיה נאמן לעצמך, או תהיה נאמן למה שאמרתי לך על עצמי? לאמת שלך, אם אתה תבוא כי אתה רוצה לבוא, זה יותר בטוח מאשר כי אתה חושב שאני. תבוא כי אתה רוצה, לא כי אתה חושב שאני. כי אם יהיה לך ספק, זה לא רק אם יהיה לך ספק, מחויב שיהיה לך ספק. עכשיו אני רוצה להסביר עוד דבר. הרעיון שיש פה סוג של עניין, שהאושר בעטיפה החיצונית שלו כתוב סבל. ותכלס, זה גם הגיוני. זה לא רק ברמה מטאפורית. כי להיות מאושר, פירושו להיות מוכן לסבול. רק מי שמוכן לסבול בלב שלם, רק הוא יכול להיות מאושר. זאת אומרת שכדי להיות מאושר, אתה בעצם צריך להיות מוכן לסבול. זאת אומרת שמה כתוב על העטיפה של האושר? סבל. עכשיו, על החוכמה, על העטיפה, כתוב טיפשות. למה? כי כדי להיות החכם הכי גדול בעולם, אתה צריך להיות מסוגל להבין את הטיפש הכי גדול בעולם. להבין? להיות מסוגל להבין. אם אתה לא מבין את הטיפש, זה אומר שיש משהו שאתה לא מספיק מבין. עכשיו, בכל מקרה, מה שאני בעצם מנסה לומר, שאם אתה מרגיש שחסר לך משהו, ואתה לא יודע מה, אז אל תעשה דאווינים, ומבחינתך גם אם הוא רשע לך תיסע אליו. כן, זה הסיפור. עכשיו, והרעיון הוא, זה פשוט, כי בחיפוש הרוחני, החסם הכי מרכזי שלך, רבי נחמן אמר, יש לבן אדם הרבה מניעות להגיע לצדיק. חסר לו, אין לו כסף, אשתו לא מרשה לו, לא משנה. אבל רבי נחמן אומר, יש דבר שהוא הכי מונע ממך להתקרב לצדיק. הכי מונע ממך את המוקד דבר. מה זה? מניעות המוח. שאתה יכול להשיג את הכסף, להסתדר עם אשתך, להגיע לצדיק, לשבת אצלו, אבל המוח שלך לא נותן לך להבין מה הוא אומר לך. זה המוח הקטן הזה? רבי נחמן, לא. זה הקושיות שיש לך לצדיק. ורבי נחמן אמר, מה זה המוח חלוק על הצדיק? נקרא חלק ליבה, מספקות שיש לך. אולי זה לא נכון, אולי זה ככה, אולי זה ככה. זה שאתה מטיל ספק, שזה בסדר, אבל אתה מטיל ספק זה טוב, השאלה אם אתה מטיל ספק עד הסוף. אז בכל מקרה, הרעיון הוא שמחויב המציאות, המניעה, ההתנגדות הכי קשה לכך שתבין את עצמך, היא שאתה פשוט חושב שלהבין את עצמך זה הכי לא להבין את עצמך. הדבר שהכי מונע מהבן אדם להבין את עצמו, תראה, כדי להבין את עצמך, אתה בסך הכל צריך לחשוב על משהו מסוים. וסיבה שאתה לא מוכן לחשוב עליו, זה כי נראה לך שלחשוב עליו זה הכי לא להבין את עצמך. הדבר שיאפשר לך להבין את עצמך, אתה בטוח שהוא יגרום לך לא להבין את עצמך. ולכן אתה לא מבין את עצמך. כי אתה אומר, זה רשע זה. כאילו אתה לוקח את הרעיון שיכול לגאול אותך, ואתה אומר, זה איך הוא יגאל אותי, הוא בכלל בגלות. למה? אבל אני יכול גם להגיד, להפסיק לחקור. חכה, מה אתה? זה לא הביא אותי. כי אם היית יכול להפסיק לחקור לגמרי, זה היה מוביל אותך. אתה לא מבין אותך. מה אתה חייב להגיד? איך אני יוכל להבין? שהצדיק באמת הוא צדיק ולא באמת הוא רשע. תשובה, אני ידעתי, אם ככה, אז אני יכול באמת ללכת סתם לרשע. למה צריך לשאול את הצדיק? אפשר ללכת לשכן, שאתה בטוח שהוא רשע, ללכת כבר אליו. נכון, מה האמת? שזה נכון. האמת היא שאם אתה מרגיש שמשהו חסר לך, ואתה לא יודע מה חסר ולא יודע איך לפתור אותו, אתה צריך לבדוק גם את הרשע, גם את האופציה של הרשע. זאת האמת. נכון, זאת האמת. מהזווית של החכם, של הצדיק, אין לך גרנטי, אין לך גרנטי, אין לך הבטחה שהוא צדיק. אם אתה לא מוכן לקחת את הסיכון שהוא רשע, אתה לא יכול לגלות שהוא צדיק. אתה מהצד שלך צריך לעשות את המקסימום שאתה יכול כדי לדאוג לעצמך. זה ולא משנה לך אם הוא צדיק או רשע, זה מהות הסיפור. אתה תדאג לעצמך, אם אתה חושב שהוא יכול לעזור לך, אפילו אם הוא נראה לך משוגע, לך תלמד ממנו. ואם אתה חושב שהוא לא יכול לעזור לך, אם אתה חושב שהוא לא יכול לעזור לך, גם אם הוא נראה לך חכם, הוא לא מעניין אותך. מה אתה אומר? יש פה שפיץ מעניין. המאור הקטן הזה, א' כל, מה זה? למה זה נרשם? דבר שני, איך משיגים אותו? אתה רוצה לדעת מה זה המאור הקטן? כן.
איך משיגים אותו זה עוד פעם לא עשינו כלום. אז תגיד איך משיגים את הרוב שמשיגים. אוקיי, מה זה? תוך כך נכנסי ללופים. אוקיי, מה זה המאור? המאור הקטן... למה כל הזמן בלופים האלה? עושה שאלה מעניינת. לא, זה שאלה בתוך שאלה. כן. מי אמר שיש תשובה? עכשיו נמשיך. גם אני אתן לך תשובה, תשאל אותי למה זה ככה, זה גם לופים עכשיו נכנס. טוב, עכשיו בוא נמשיך. המאור הקטן, תראה, יש הרבה מה זה מאור קטן, זה סוג של דוגמה. אם נגיד אתה אומר, הרי פעם גם למדנו ברבי נחמן, שהוא אמר שאתה מוכן להיות בן, ואתה מוכן לעשות מעשה עבד. שלמרות שאתה בן, אתה אומר, אני מוכן להתייחס לתפקיד שלי כאילו אני עבד, וללכת להשתתות בתוך רפש ביתית. זה נגיד סוג של מאור קטן, השינוי הגישה, אם אתה משנה את הגישה שלך, אז זה הרבה יותר קל לקדם אותך במהלך. לא, כי זה משהו מהותי הדבר הזה שדיבר, כי... קודם כל, זה שהוא הרגיש שיש לו חיסרון, בלי שאף אחד צריך לספר לו על זה, זה שהוא היה מוכן להודות שיש לו חיסרון, זה שהוא היה מוכן להודות שאין לו פתרון, זה שהוא לא ניסה להדחיק את זה, זה שהוא לא אמר, אבל אבא שלי הוא עשיר, למה אני צריך לנסוע לצדיק ההוא? כל ההפכים של הרב, הרב אמר, מה זאת אומרת, אני צדיק, למה שניסע לו? אני מוכשר, למה שניסע לו? לא מהכבוד שניסע לו. אוקיי, אז תשאר עם המחלה. אם אתה לא מוכן, אם אתה מתבייש ללכת לרופא, שאיך עולה? ומה זה הפירוש של המשיח הגיע? כוונה שאתה תיגאל. מה זה תיגאל? שאתה לא תחכה יותר למשיח. שלא תהיה אור קטן, דיור גדוש. נכון. יש רבי נחמן אומר, יש מאור קטן ומאור גדול. ויש כאחד שהוא לא מאור קטן ולא מאור גדול. מה זאת אומרת? יש אחד שהוא עצמו מהיר. הוא עצמו פנס. יש מראה. אם אני לוקח עכשיו פנס ואני מהיר על הכיסא, הכיסא לא מחזירו. אבל אם תהיה מראה, המראה מחזירה אור. זה נקרא מאור קטן ומאור גדול. המאור הגדול זה הפנס. המאור הקטן זה שמעבירו. ויש אחד שהוא לא מאור, הוא בכלל לא מעבירו. רבי נחמן אומר, במה תלוי עד כמה אתה מאור קטן או מאור גדול? רבי נחמן אומר, תלוי ברמת האמת שלך. אם אתה אמיתי באופן מוחלט, אז אתה עצמך מהיר. אם אתה אמיתי באופן יחסי, אז אתה לא יכול להעיר, אבל אתה יכול שיעירו בך. אתה כאילו, עדיין אתה לא יכול להעיר הערות, אבל אפשר בעצם להעיר דרכך, או אתה יכול בעצם לקבל אור. יש אחד שהוא גם לא יכול לקבל אור, וזה תמיד באופן יחסי. ואם אתה מהיר, זה אומר שהמשיח הגיע? כן. אם אתה לא צריך יותר לקבל אור במקור אחר, אז המשיח שלך הגיע. מה אתה עצמך? ואחר כך אתה לא עובד, זה לא משתכחים למה שאמרת שם? לא. אז למה לא זוכרים אף פעם את... לא זוכרים או אתה לא זוכר? אני לא זוכר. נו, זו התשובה. אתה לא זוכר. כנראה שאף פעם לא היית צדיק. אם היית צדיק, לא היית שוכח. לא, עזוב אותי עכשיו מהשאלה הזאת, זו שאלה אחרת. זו שאלה אחרת. למה, הם לא מתים אחרי שהם... זה שאלה אחרת. מה השאלה? בכל מקרה, המסר המרכזי של הסיפור הזה הוא הסיבה הכי גדולה שאתה לא מצליח להגיע למשיח, זה כי אתה חושב שהמשיח נמצא בגלות. זאת אומרת, אז זה שאתה חושב שהמשיח הוא פושע, ויש לרבי נחמן המון דימויים על זה, שהמשיח היו זורקים עליו ואני ואומרים שהוא משוגע, שהמשיח אני רק כמו קבצן, שאני רק כמו קבצן עיוור חרש, כי כל הסיפורים, זה תמיד בדימויים, רבי נחמן מנסה להסביר לך, הדבר שאתה הכי רוצה בעולם, אתה הכי מבזה אותו. אתה כאילו בגאווה שלך, אתה מתרחק מהדבר שאתה הכי רוצה אותו. כי הקבצן שחי את החיים הכי טובים, הוא חרש, הוא עיוור, הוא בלי ידיים, הוא בלי רגליים, כבד פה, גיבן, צוואר עקום. אתה אומר, מה, הוא ייתן לי חיים טובים? החיים טובים שלך נמצאים אצלו. תן אתה את הסיכום שלך. אז בעצם אתה אומר, אני אפשר להגיד? כן. כאילו, אמרתי לעצמי, אוקיי, אז אולי אני אברר, מה, אני שאני אצלזל, ואולי בהם אני אצלח. נכון, נכון, נכון. אני בזמנו הלכתי ללמוד פסיכולוגיה בשביל ללמוד על נושא של מחלות נפש. עכשיו, למה הלכתי ללמוד על נושא של מחלות נפש? לא כדי לרפא אחרים במחלות נפש, רציתי פשוט לבדוק, אולי יש מחלת נפש שאין לי, כדי שאני רוצה שתהיה לי גם אותה. למה? כי אני הבנתי שלפעמים בתוך המחלות נפש, יש שם איזה זוויות הסתכלות על המציאות, שבזווית הסתכלות הזאת, אם אתה עושה אותה בפרופורציה הנכונה, שם נמצא פתרון. אותם, המחלות נפש זה בעצם זוויות של הסתכלות שיצאו בפרופורציה. אבל אתה צריך שיהיה לך גם את המחלות נפש, לפעמים פתרון,
אתה יותר מדי שפוי, זה לא בסדר. אתה צריך גם להיות קצת חולה נפש, ואז אתה יכול להיות נורמלי. ככה זה עובד. אז אני הלכתי לבדוק האם יש מחלת נפש שאני לא מצליח לחוות אותה, כי אני רוצה לחוות גם אותה, אולי משם אני אהיה נורמלי. למה, אתה יכול לחוות מחלת נפש? כן. למה? של אנשים? כל מחלת נפש שיש, למה אני יכול לפתור את כל המחלות נפש? כי אני מכיר אותם באופן אישי. כן. אתה אומר שנעלת את המעלה של כל הדבר. כן, כן. תן אתה בבקשה את הסיכום שלך. בכל מה שכאילו זה, לקחתי כאילו בשפיץ של הנושא שנזל, זה כאילו לבנות באמת את הדברים שאני מבזה אותם. ולעשות להבין...